בעצם כדי לעשות רכיבת רווקים. ואני מצאתי את זה כמקום הכי ראוי כדי לברך אותך לרגל נישואיך. ושאלה לי, למה בעצם זה כל כך ראוי? כי תשים לב שאפילו העצים בוכים. הערבה בוכייה. הערבה הבוכייה מנסה לתת לך רמז אל מול האקליפטוסים הזקופים. Stand by yourself. בדיוק חשבתי שנראה לי שנישואים זה כמו רכיבה. אתה מתחיל, יש לך כוח, אבל בסוף רק בשביל זה יסתיים כבר. תגיד את עוד פעם שאני יהיה לי מה לשלוח לאשתך. נקווה לכם נישואים מוצלחים וטובים. תודה רבה. ונקווה שנזכה לרכוב עם הילדים שלכם. ובקרוב הקבר. לפחות לעקוב אחריהם עם זה. נפריד אותם עם המכון, אני ובר הולכים להכין זרוע שהוא יסחוב אותי בעליות. תעזבו זאת שידה. מסתגלים אחרי זה את המבטא הזה. אחר ונתנו את מנת השטויות, אפשר להפסיק. מה, השטויות? לא, את הצילום. השטויות כמובן.